לילה טוב, אבאלה. כתבה ריקי זקן. אבא, שב קרוב, ספר סיפור ללילה טוב. ספר על אופנוע הנוסע לחלל. ספר האם על הירח צומחים פרחים בכלל. ספר לי אבא סיפור לילה טוב. ספר האם כוכבים יודעים לחשוב. והאם אי שם במרחב ישנו כוכב החושב עליי. האם אי שם במרחב מחכה לי כוכב שובב. האם כוכב יודע לספר האם הוא הולך לישון או נשאר לו ער? אבא, ספר. על אור לבנה המאירה את החושך בשמיים. אבא, ספר לי עוד, אפילו שנעצמות לי העיניים. כך אקח את קולך אל תוך חלומי. לילה טוב, אבאלה שלי.